אז שלום לכולם, אנחנו מתחילים. נראה שעבור כולנו החיים נחלקים לתקופה שלפני ה-7 באוקטובר והחיים שאחרי. כולנו נעים בתוך מנעד של רגשות, כאשר בימים האחרונים אנחנו מוצפים במעט רגעי שמחה על חטופים שחוזרים לביתם, ונרגשים לראות את תהליך הקליטה שלהם בבתי החולים, ובהמשך הטיפול ורצף הטיפול בקהילה. מאידך, המחשבה על עוד רבים שנשארו בשבי מאחור. התקופה הקרובה, סביר להניח, תזמן עבורנו במפגשים הטיפוליים השגרתיים, מפגשים עם מטופלים שחוו טראומה, מחלות שהתפרצו בעקבות טראומה, תסמינים שהם בעצם ביטוי לטראומה, דחק ומצוקה. הוובינר היום נועד להיכרות עם הגישה והכלים של טיפול מותאם טראומה, כלים שיאפשרו לנו כמטפלים להתאים את הטיפול שלנו לביטויי התחלואה השונים בתקופה הזו והקרובה, ועל מנת לשמור על עצמנו בטווח הארוך. המפגש היום הוא תוצר של שיתוף פעולה של אוניברסיטת חיפה, המרכז הרפואי שיבא, תל השומר ומשרד הבריאות, מינהל הסיעוד. אנחנו נבקש את השאלות תכתבו בצ'אט, ואנחנו נתייחס אליהם בסוף. אז אני מעבירה את רשות הדיבור לפרופסור אפרת שדמי. קודם כל היא אחות, ובנוסף יש לה עוד תארים רבים, היא מומחית למדיניות בריאות ו-Evidence-Based Practice בחוג לסיעוד, וסגנית דיקן למחקר בפקולטה למדעי הרווחה והבריאות באוניברסיטת חיפה. בבקשה אפרת, אלייך. תודה רבה שירלי, תודה רבה באמת לכל המצטרפות והמצטרפים. אני שמחה ככה להציג לכם ולהתחיל לפתוח את המיזם של צוות ועוד שותפות ושותפים, כולל שירלי, דוקטור שושי גולדברג ועוד אחרות שעשינו ככה שיח וחשיבה בנושאים האלה. המיזם הוא מיזם מתפתח, אנחנו נציג את הדרך שעשינו ואת הצעדים הבאים שאנחנו ככה חושבות עליהם, ונשמח גם ככה לשיח ושאלות והצעות מהקהל שכאן. רק כפי ששירלי ביקשה, אנא כתבו בצ'אט ואנחנו נתייחס לכך בסוף ההרצאה או הוובינר. מה יש שם טל? אני רק מבקשת שכולם יהיו על מיוט. איתנו בצוות ענבל פרן פרח, שהיא אחות במרפאה למזעוז נזקי הזנות, במרפאה של משרד הבריאות ומרפאה לפליטים חסרי מעמד. ענבל היא גם דוקטורנטית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן, היא חברת סגל בחוג לסיעוד באוניברסיטת חיפה. פרופסור הדס גולדבלט, שהיא עובדת סוציאלית, מומחית בטראומה, חוסן והדרכת צוותים, היא פרופסור אמריטוס בחוג לסיעוד באוניברסיטת חיפה, וגם בעלת ניסיון מאוד אקטואלי היום כחלק מהתפקיד שלה במילואים, בהדרכה של צוותים ביחידת הנפגעים של צה"ל. היא חברה בחוליית חוסן שתומכת בצבעים שהם המודיעים על החיילים הנופלים והפצועים אנוש. דוקטור יערה שדה היא עובדת סוציאלית, מומחית בטראומה ושיקום ילדים, חברת סגל בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, וסיימה לאחרונה פוסט-דוקטורט בהתמחות בתחום הזה של טיפול מותאם לטיפול בטראומה, התייחסות לטראומה. וכן פיקולצרן היא אחות במרפאת פוריות בבית חולים שיבא תל השומר, היא מובילת פרויקט תמר, שהיא תספר לנו עליו, והיא גם מסטרנטית, תלמידת תואר שני, בהנחיית פרופסור הדס גולדבלט, בחוג לסיעוד באוניברסיטת חיפה. אז זה הצוות שלנו, בל? אוקיי. ממש בכותרות על מה נדבר. יערה תפתח ברקע קצר, על מושגים מרכזיים, על המודל, העקרונות שלו. נכיר את המודל הספציפי שאנחנו מציעות כאן, אחד מיני גישות או מודלים בתוך התחום הזה של טיפול מודע טראומה. ניתן דוגמאות על טיפול מודע טראומה הלכה למעשה, ונתייחס בסוף לצוות ולהיבטים שקשורים לשמירה על הצוות, לחוסן ואפילו אולי צמיחה. אני רוצה להדגיש שהמודל והמיקוד שלנו היום הוא בסיעוד מודע טראומה, אבל זה חלק מפעילות יותר רחבה. יש פורום היום לנושא של טיפול
מותאם טראומה. היה וובינר מאוד מעניין ומוצלח אהלן. בשיתוף האגודה של הפיזיותרפיסטים ומשרד הבריאות, ויש עוד הרבה יוזמות. רוב הדברים שאנחנו נתייחס אליהם כאן היום הם בעצם באופן כללי רלוונטיים לטיפול מודע טראומה, אבל כן ניתן דגשים והסתכלות גם יותר ספציפית שקשורה לעבודה של הסיעוד. המסגרת שאנחנו ככה נמצאות בתוכה, ומאוד חשוב לי להגיד גם על מה לא נדבר היום. כשאנחנו מדברים באופן מאוד מאוד כללי ורחב על הנושא של טראומה, יש תחום שלם של אבחון וסקר שעומד בפני עצמו, יש כלים קליניים מתוקפים, יש גישות לסקרינינג לאוכלוסייה, אבל אנחנו לא עוסקות בכך היום. אנחנו גם לא עוסקות בצד של הטיפול. יש היום בתוך ארגוני הבריאות הרבה מאוד עשייה סביב הטיפול ובעצם הטיפול הראשוני לאנשים שחוו טראומה. אנחנו מכירים את מודל מעשה, הוא גם מוצג בפורום שונים של מנהל הסיעוד במשרד הבריאות, ויש כמובן מערך הולך וגדל ומתפתח שמתייחס למענה בבריאות הנפש. אז זו המסגרת שאנחנו ככה נמצאים בתוכה, אבל אנחנו לא מתייחסות אליה היום. היה וובינר מאוד מוצלח בחסות מנהל הסיעוד לפני כשבועיים, כשהיה ארבל ממזור, נתנה רקע מאוד טוב ומעניין לנושאים הספציפיים שקשורים לטראומה. במה כן נעסוק? בעצם בתווך. אז רק נעביר עוד שקופית, אנחנו בעצם נתייחס לטיפול שהוא יהפוך להיות בהרבה מקרים הטיפול השגרתי, והוא בהחלט עשוי להיות מושפע מהטראומה. ולמה הכוונה? ניתן קצת דוגמאות. וניקח את המקרים הבאים של יונה לייבל, שבת 78, שמגיעה בגלל שהיא נפלה ככה הגעה למקום מוגן, אבל האחות שמה לב תוך כדי שיש ברקע חרדות מאוד משמעותיות. או יוני שיש לו פציעות, אבל כנראה פציעות יותר נרחבות, ומעלות סימן שאלה לגבי מה קורה איתו. סלמן שיכול להיות לגמרי מתחת לרדאר לגבי ההשלכות האפשריות של אירועים טראומטיים, יכולים לפספס אבחון או סיבה, אתיולוגיה למצב שהוא מגיע איתו. וגם מקרים שהם עשויים ללוות אותנו לצערנו עוד הרבה זמן, לאחר שתסתיים המלחמה. צחי פה נוסע לחו"ל, טיול אחרי צבא, אבל יש ביטויים שהם יהיו מוזרים או לא מוסברים בתוך המפגשים הטיפוליים, שצריכים להדליק לנו איזושהי נורה, ואנחנו צריכות להיות מסוגלות לאתר אותם. אז אני אעביר בזאת, אני חושבת, אוקיי, אז שנייה לפני שאני מעבירה את השרביט. חשוב לנו בדגש על הסיעוד לשים לב לשני היבטים מרכזיים. אחד, שההיקף הנרחב של האירועים הטראומטיים, המפגשים, אם זה אנשים שחוו טראומה באופן ישיר, כתוצאה מאירועי השביעי לעשירי, שמושפעים בגלל פציעות ופגיעות של אנשים מגויסים, שחוו תגובות שונות, ולכן הם מושפעים מהטראומה, או חשיפה למדיה, ועוד ועוד. המעגלים הם מאוד רחבים. סיעוד זה כוח האדם בתוך מערכת הבריאות, שבאמת פרוס הכי רחב לאורך כל ארגוני הבריאות בכל היבטים של מערכת הבריאות, ונמצא במגע הישיר ביותר, ולכן הרבה פעמים אחים ואחיות הם יהיו אלה שיוכלו לזהות, ויהיו להם את הכלים להתייחסות מותאמת טראומה, אנחנו באמת נוכל לתת מענה יותר מוצלח בכלל לאוכלוסייה. סיבה נוספת שאנחנו רוצות להסב את תשומת ליבנו כסיעוד באופן ככה יותר לשים לב על אירועים שיכולים להיות מתחת לרדאר. בסך הכל, עם כל הקשיים וכל החוסרים גם שאנחנו מתמודדים איתם בתחומים של בריאות הנפש, ישנם מאמצים ברמה הלאומית, ברמת קופות החולים, ברמת ארגונים שונים, לאנשים שאנחנו יודעים שהם נחשפו לטראומה, אם זה ביישובי העוטף, המפונים ועוד. יש גם אנשים שיש להם משאבים ויכולת, מגיעים בעצמם, יש פניות מביטוח לאומי, מארגוני בריאות, לפנות לקבלת עזרה, ואנשים פונים. יש הרבה מאוד אנשים שהם מתחת לרדאר, ובהחלט יכול להיות שהביטוי של הטראומה, המפגש הראשוני שבו אפשר באמת
להגיע אליהם, לזהות אותם, יהיה בתוך המפגש הטיפולי מול גורמי טיפול שונים במערכת הבריאות, רופאים, רופאות, אחים, אחיות, פיזיותרפיסטים ועוד, ולכן ככה חשוב לנו להכיר את הגישה הזאת. עכשיו שכאן אני מעבירה ליערה, כן, אז דוקטור יערה שדה, בבקשה. תודה אפרת, ואני שמחה מאוד להיות פה היום. אז רגע לפני שאני אספר קצת יותר על הקבוצה שבאמת הייתי איתם שנתיים בפוסט דוקטורט שלי, אני אגיד שאני עבדתי כעשור בבית חולים שיבא בספרא עם ילדים, במחלקת שיקום ילדים, שבעצם כל המשפחות והילדים שמגיעים לשם בהכרח עברו אירוע טראומטי. אז אנחנו מדברים על אירועים רפואיים טראומטיים, אבל תכף נדבר קצת על המודל הזה. ענבל, את יכולה... תודה. אז בעצם הקבוצה הזאת שיושבת בבית חולים לילדים בפילדלפיה, יש להם מרכז שהמטרה שלו זה להנגיש, ללמד, לייעץ לצוותים רפואיים אחרים שרוצים להפוך להיות יותר מודעי טראומה, שאנחנו תכף נדבר על מה זה אומר. אז המודל הזה הוא כן בבסיס שלו הוא סביב ילדים ומשפחות, אנחנו כן ניסינו לעשות איזושהי התאמה קצת יותר רחבה, שזה יהיה רלוונטי לאוכלוסיות אחרות גם. אוקיי, אז אני אגיד קודם כל שאני אדבר בחלק הזה על 3 נושאים עיקריים. קודם כל על איך אנחנו מגדירים אירועים טראומטיים, איך ההשלכות הרגשיות בעצם יכולות להשפיע על הטיפול שניתן למשפחות. אחר כך נדבר קצת על איך אפשר לזהות תסמינים רגשיים אחרי אירוע טראומטי, גם אצל מטופלים ומשפחות, אבל גם אצלנו המטפלים. ובחלק השלישי אני אציג עקרונות כלליים לטיפול מודע טראומה, ואחריי ענבל וגם חן יתארו את המודלים הלכה למעשה שכבר אנחנו רואים שם בשטח. אז יש הרבה מאוד הגדרות לגישות מודעות טראומה, לפחות בארצות הברית זה ככה נושא שהוא מאוד מאוד חם. אני אגיד שההגדרה שאני מאוד אוהבת מתייחסת לזה שמערכת שמאופיינת במודעות לטראומה בעצם מבקשת לתת שירות רב מקצועי שמבין ולוקח בחשבון את מגוון ההיבטים של אירוע טראומטי, ובעצם הוא משלב את ההבנה הזאת בכל מפגש בין הצוות הרפואי לבין המשפחות. עכשיו אחד המאפיינים הכי משמעותיים של הגישה זה שמתייחס בעצם לאפשרות שגם המטופל וגם בני משפחה חשופים לאירוע טראומטי, אבל גם הוא כל הזמן מסתכל גם על הצוות המטפל, ובעצם המודל הזה מסתכל על מה עלול לקרות בתוך המפגש הזה, איך אנחנו יכולים מראש להיות מודעים לזה ולשפר את הטיפול שאנחנו נותנים למשפחות, וככה גם לדאוג גם לעצמנו וגם למטופלים שלנו. אז ככה מתוך הגדרה נוספת, וזה משהו שיעזור לנו קצת לארגן את המודל הזה, אנחנו מדברים על 4 חלקים. בחלק הראשון אנחנו מדברים על זה שכל מי שהוא חלק ממערכת הבריאות צריך להכיר באיזושהי רמה בסיסית מה זה אומר אירוע טראומטי ואיך זה יכול להשפיע על אנשים, ילדים, צוותים רפואיים. בחלק השני אנחנו מדברים על זה שעובדים בתוך מערכת הבריאות צריכים להיות מסוגלים לזהות את הסימנים של תגובה רגשית אחרי אירוע טראומטי, גם אצל המשפחות וגם אצל עצמם. העיקרון השלישי מתייחס לאופן שבו תוכניות, ארגונים, קהילות צריכים להגיב ולשלב גישות מודעות טראומה בכל היבט שקשור, בכל מפגש עם מטופלים. והעיקרון הרביעי מדבר על זה שארגונים יכולים בלי כוונה להחמיר את התסמינים הרגשיים אחרי טראומה, ובעצם על האופן שבו הם צריכים באופן מודע למנוע את האפשרות שתהיה רטראומטיזציה, כלומר טראומטיזציה חוזרת, או למנוע את האפשרות שיהיו טראומות נוספות חדשות במהלך אשפוז או במהלך ביקור במרפאה. אז כשאנחנו עוברים לדבר על החלק הראשון, על להכיר, אז קודם כל כשאנחנו מדברים על המטופל ועל בני המשפחה, יש פה 2 נושאים עיקריים. הראשון זה קודם כל להבין עם מה המשפחה הזאת מגיעה, האם הייתה איזושהי חשיפה קודמת לאירועים טראומטיים או מצבי סטרס, קודם כל בשביל להבין עם מה המטופל הזה התמודד כבר בעבר. אנחנו יודעים שטראומות עבר לא מעובדות יכולות להוות גורם סיכון מאוד משמעותי להתמודדות עם אירוע חדש, עם האירוע הנוכחי,
ומצד שני אנחנו יודעים שכאלה שכן עובדו יכולות להיות משאב מאוד מאוד משמעותי של חוסן, כי אני יודע שכבר התמודדתי עם אירוע קשה בעבר והצלחתי להשתקם ולחיות חיים מלאים. דבר נוסף שחשוב להבין בנוגע לנקודה הזאת זה שזה בעצם מתייחס לפוטנציאל הקיים שאירועים נוספים במהלך ביקור במרפאה של מטופל או של בן משפחה, גם הם יחוו כטראומטיים מעבר לאירוע שכבר התרחש. זה יכול לקרות בכל מיני אופנים, בשיח לא מבוסת על האירוע, בטריגרים כשעולים שהמטופל לא במצב מוגן או בטוח מבחינה רגשית. עכשיו, אחד הדברים שהם ככה די טריקים בנוגע לטראומה וחשיפה זה שאנחנו יודעים להגיד היום שזה לא בהכרח חומרת החשיפה לאירוע הטראומטי או חומרת הפציעה הגופנית בעקבות האירוע שבהכרח ינבאו את ההתמודדות אחרי אירוע טראומטי. כלומר להגיד הגיוני שהוא יגיב באופן הזה כי הוא עבר את זה ואת זה, זה לא בהכרח עובד ככה. מה שאנחנו כן יודעים להגיד היום זה שמה שמשפיע זה בעצם מה הבן אדם הגיע בתוך האירוע, מה המשאבים האישיותיים, התמיכתיים שלו, מה הקשיים והדאגות, עם מה הוא התמודד טרם האירוע הזה, וכל אלה בעצם מובילים לאיך הוא תופס מבחינה סובייקטיבית את האירוע הזה. עכשיו, קצת נתייחס לתגובות שכיחות אחרי אירוע טראומטי, בכוונה שוב, אני לא מדברת פה על בדיוק כמה חודשים, אנחנו לא מדברים פה עכשיו על אבחון לפי ה-DSM, אנחנו מדברים על תגובות שכיחות. מה שאנחנו בדרך כלל נראה בגרף הירוק זה שאחרי אירוע טראומטי נראה עלייה ברמת המצוקה, מצוקה שאנחנו רואים אותה לאורך זמן, אין בן אדם שיחווה אירוע טראומטי שלא יחווה איזושהי מצוקה, ואז אנחנו נראה שלרוב תהיה איזושהי החלמה ספונטנית, אוקיי? ירידה וחזרה לתפקוד. בכחול אנחנו רואים אנשים שחוו איזושהי מצוקה וממשיכים עדיין לחוות את אותה רמה גבוהה של מצוקה לאורך זמן, מה שעלול להתפתח למשהו כרוני יותר. בחץ האדום אנחנו רואים אנשים שחוו עלייה במצוקה וכעבור זמן מסוים, ופה אני כן אגיד זה יכול לקחת גם חצי שנה, יחוו עוד איזושהי עלייה משמעותית, זה מין תגובה מושהת, מעוכבת, אבל המקור שלה הוא עדיין אותו אירוע טראומטי. עכשיו, כמובן ברור שיש דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט עליהם, אוקיי? כמו האירוע עצמו. אנחנו כאן בשביל לדבר על מה אנחנו כן יכולים, ובעצם אנחנו מדברים על זה שהטיפול הרפואי שניתן לאנשים שמגיעים, אנחנו צריכים לוודא שבמפגש שלנו עם מטופלים ועם משפחות הם לא חווים אירועים נוספים כטראומטיים. שוב, בלי שאנחנו מתכוונים כמובן יש פעולות ואמירות שעשויות לחוות כרטראומטיזציה או כטראומה נוספת, וזה בעצם הכוכבים הצהובים האלה. עכשיו, אם אנחנו חוזרים, רגע מדברים על הצוות הרב מקצועי, אנחנו יודעים להגיד היום שהצוות הרב מקצועי לא רק שומע על החוויה הטראומטית של מטופלים, הרבה פעמים הוא הופך להיות חלק מהסיפור. עכשיו הדבר הזה נכון במיוחד למשפחות שמאושפזות בעקבות פציעה של לצורך העניין קשורה לאירוע, ואנחנו צריכים להבין שהדבר הזה נכון היום לכל בן אדם שנכנס למערכת הרפואית, כי כולנו חשופים לאירועים עם פוטנציאל טראומטי בזמן הזה, בעצם היותנו עדים לכל מה שמתרחש ועדיין מתרחש, אוקיי? אנחנו פה באיזה טראומה מתמשכת שעוד לא הגענו לסוף שלה אפילו, ובדיוק בגלל זה לצוותים רפואיים יש תפקיד ממש קריטי בתמיכה במטופלים ובמשפחות, ובדיוק בגלל זה אנחנו גם חייבים לשמור על עצמנו בשביל שנהיה מסוגלים להיות שם עבורם. אז יש כל מיני מושגים רלוונטיים לחשיפה של אנשי צוות לאירועים טראומטיים דרך המטופלים, הדס תרחיב על זה בהמשך. אני כן אגיד שכשאנחנו מדברים על טראומטיזציה משנית, תגובות של הצוות הרפואי שמבוססות על חשיפה של מטופלים לאירוע הטראומטי, אנחנו מדברים על כל מיני מונחים שהם מאותה משפחה, בסדר? גם לצורך העניין, גם שחיקה וגם תשישות החמלה, כולם מאוד מאוד קרובים, ובעצם אנחנו חייבים להיות ערניים לנושא, כי איש צוות שחווה תסמינים מסוימים עלול באופן לא מכוון לפגוע באיכות הטיפול שהוא נותן למטופלים ולמשפחות. אז אם אנחנו חוזרים רגע לגרף, ואנחנו מדברים עכשיו על הצוות, אנחנו יודעים שכמטפלים טיפול במקרים מורכבים משפיע עלינו.
אוקיי? באופן טבעי, כשיש מטופלים או משפחות מאתגרות, התגובות של המשפחה משפיעות גם על התגובות הרגשיות שלנו. הרבה פעמים הגרף של המשפחות הופך להיות הגרף שלנו, והאחריות להכרה ומודעות לדבר הזה היא כמובן שלנו. עכשיו, נוסיף לדבר הזה, אני לא יודעת להעביר, אירועים נוספים בחיים של כל אחד מאיתנו שמשפיעים על התפקוד. לכל איש צוות יש גם את הסיפור שלו, המשפחה שלו, החוויות הקודמות שלו, מערכות היחסים בתוך המחלקה, מחוץ למחלקה, ונוסיף לכל זה גם את אירועי המלחמה שאנחנו חווים עכשיו. אז בעצם כל האירועים האלה שאנחנו מתמודדים איתם משפיעים עלינו, ואנחנו תכף נדבר על איך מזהים ומה עלולות להיות ההשלכות לטיפול הרפואי שאנחנו נותנים. אז עברנו לדבר על החלק השני של לזהות, אחרי שהכרנו בזה שזה קיים, איך אנחנו מזהים. אז קודם כל ננסה בקצרה להבין קודם כל מה זה אירוע טראומטי ומה הדינמיקה הפנימית שקורית גם אצל המטופל, אצל המשפחה ואצל הצוות. אז נגיד שההגדרה של אירוע טראומטי זה חשיפה למוות ממשי או לאיום במוות, פציעה חמורה או אלימות מינית. האירוע הזה מכיל רגשות שהמטופל לא מסוגל להתמודד איתם. זה כאבים פיזיים ונפשיים, חוויה של חוסר אונים, חוסר אמון בעצמם, באחרים, בעולם, אימה, פחד, כל כך הרבה דברים ששמענו בחודשיים האחרונים. הרגשות האלה וההצפה הרגשית הזו מקשים על האדם להשתמש במשאבים הרגשיים שהוא זקוק להם בשביל לתפקד בעולם באופן יעיל. כלומר, האדם סובל מאיזושהי תחושה שיש רגשות ומצבים בחיים שפעם הוא כבר הרגיש באותו האירוע, שאם הוא ירגיש אותם שוב זה יהיה בלתי נסבל וזה יפרק אותו מבחינה נפשית או מבחינה פיזית. עכשיו האירוע הזה פוגע גם ביכולת הוויסות העצמית של המטופל, ביכולת ללמידה וחקירה, זה מייצר ציפיות לזה שעוד דברים רעים יקרו, וזה עשוי לפגוע גם בהתפתחות המוח אצל ילדים ובתפקוד המוח אצל מבוגרים. אנחנו יודעים שזה גם פוגע במערכות היחסים שבין האדם לסביבה הקרובה שלו, בגלל שיש קשר הדוק בין החוויה העצמית של הפרט לבין הקשר שלו עם בני המשפחה. אם הוא חווה אירוע מסכן חיים, גם ההורה, גם האח או כל בן אדם אחר קרוב כנראה גם עבר אירוע טראומטי, והם גם בפוטנציאל לפתח פוסט טראומה. כלומר בין אם הם היו עדים, ראו בעיניים שלהם את מה שקרה, ובין אם הם למדו על האירוע לאחר מכן. עכשיו זה עלול להשפיע על התגובתיות שלהם, הזמינות, תחושת הביטחון והמסוגלות שלהם וגם זו שהם מסוגלים להעניק. ואם המערכת הרגשית הייתה חלשה גם קודם, האישית, המשפחתית, או אם אין מספיק תמיכה, בעצם היכולת של בני המשפחה לעזור לו בהתמודדות עם האירוע הטראומטי גם היא נפגעת. ואז מה שזה יוצר מעגל שבו עוד אירועים נוספים, לדוגמה במהלך האשפוז, גם הם נחשבים כטראומטיים. עכשיו עוד משפט על הצוות הרב מקצועי. בעצם לפי ההגדרה ב-DSM של אירוע טראומטי יש סעיף עבור אנשי מקצוע, כאלה שחווים באופן חוזר ונשנה חשיפה קיצונית לפרטים קשים של האירוע, לדוגמה זק"א, מגישי עזרה ראשונה, שוטרים, גם צוותים רפואיים. כשאנחנו מתמודדים עם תסמינים שהם לא מטופלים לאורך זמן, קודם כל אנחנו יודעים שיש לזה השפעה אישית עלינו. בעבר לזה אנחנו יודעים שיכולה להיות לזה השפעה על הטיפול שניתן למשפחה ועל הקשר עם הקולגות שהוא כל כך משמעותי בעבודה הזאת. אז אני אתייחס עכשיו לתסמינים כלליים של פוסט טראומה. אני אגיד שבאופן כללי אנחנו מדברים על שתי מגמות מקבילות הפוכות שכל הזמן מתחלפות ביניהם, אוקיי? מצד אחד זה מחשבות חודרניות, אני נזכרת בזה גם כשאני לא רוצה, אני מרגישה שזה קורה שוב, ומצד שני יש איזושהי הימנעות כל הזמן מהמחשבות, אני ממש מנסה לא לחשוב על זה, משתדלת לא לפגוש אנשים שמזכירים לי את מה שעברתי. אם אני אדבר רגע על הסטינג הרפואי, הרבה פעמים אנחנו נראה הימנעות מהטיפול הנדרש או מהצוות הרפואי ומההמלצות של הצוות. אם יש מטופלים, לומדי משפחה שתמיד מפספסים את הסבב, שמתקשים לשמור על קשר עין, מחוץ לאשפוז, מטופלים שלא מגיעים למעקב או מאחרים באופן שיטתי, כל אלה עלולים להיות סימנים להימנעות שהמקור שלה בעצם הוא קושי רגשי להתמודד עם מצבים שמזכירים את האירוע הטראומטי. עכשיו כשיש פגיעה גופנית על אחת כמה וכמה, כי הפציעה וההשלכות שלה והמפגש עם הצוות, כל אלה בעצם עשויים להוות איזשהו טריגר מתמיד לרגשות הקשים שליוו את האירוע.
החלק השלישי זה מדבר על שינויים לרעה בקוגניציות ומצב רוח, זה איזה שינוי כולל וראייה שלילית יותר לגבי העולם ולגבי עצמי וגם לגבי העתיד. אנחנו מדברים פה על אשמה ובושה, דברים שאנחנו שומעים עליהם כל כך הרבה לאחרונה. החלק האחרון מדבר על עוררות יתר. אז בעצם אנשים שהם כל הזמן אלרט, עכשיו מאוד טבעי בתקופה הזו, אני חושבת שכולנו ברמה כזו או אחרת עם איזושהי עוררות, אנחנו נוכל לראות את זה בהתפרצויות שכיחות יותר, בני משפחה על הקצה, ואחד הדברים החשובים זה שאם אנחנו כעובדים במערכת הבריאות גם נמצאים במצב של עוררות יתר וגם יש בני משפחה שהם במצב הזה, אז המפגש הזה עלול להיות קשה ונפיץ כמו שאני בטוחה שכולכם מכירים. וכמובן שזה יכול להשפיע על הטיפול שאנחנו נותנים למטופלים. אז זאתי איזושהי טבלה שמכילה תגובות של הצוות הרב מקצועי, דברים שכן צריך לשים לב אליהם, אנחנו לא ניכנס יותר מדי וזה יהיה אחר כך במצגת. מה שכן חשוב לי להגיד, תגובות רגשיות שליליות הן חלק מטווח הרגשות שכולנו חווים, אוקיי? זה כמובן משהו שהוא טבעי. הבעיה מתחילה כשאנחנו מתחילים לפעול על פיהם, כשזה מתחיל לנהל אותנו, כשזה פוגע בתפקוד היומיומי שלהם, וזאת הנקודה שצריך רגע לעצור ולהבין האם צריך רגע לבדוק מה קורה פה. אוקיי. אז הגענו לחלק השלישי של הלהגיב. אני אגיד שהסיבה שאנחנו מדברים על הצורך להבין ולזהות היא קודם כל כי בתוך המערכת הרפואית יש לנו הזדמנות די ייחודית לראות את המשפחות ולהגיב בצורה שהיא מודעת טראומה מול כל מטופל ומול כל משפחה שאנחנו פוגשים. הגישה מדברת על זה שבעצם אפשר לשלב את זה בכל הרמות, לא ניכנס עכשיו לדוגמאות, אבל אני אגיד שבגדול המטרה היא ליצור תחושת ביטחון רגשי, פיזי, תרבותי, שאנחנו יודעים שמכולנו הדבר הזה יתערער ונלקח. משהו כן כללי שאני רוצה להגיד, בעצם אנחנו מדברים על זה שבמקום לחשוב או אפילו להגיד מה לא בסדר איתו, מה נסגר, למה הוא מתנהגים ככה, לנסות לשנות אפילו את החשיבה הפנימית למה קרה לו, מה קרה למשפחה שלו, מה קרה לקהילה שלו, ועם איזושהי מחשבה שכנראה יש סיבה טובה שהם מתנהגים באופן הזה. זה לא אומר שאנחנו נהיה סובלניים לכל התנהגות כמובן, זה כן יעזור לנו בהתמודדות ובקשר איתם, איזושהי מחשבה למה אנחנו רואים את זה ומה אנחנו יכולים, איך אנחנו יכולים לעזור להם בשביל שהם ירגישו יותר נתמכים ויותר בטוחים. ועוד תגובות כמובן, גם ענבל תציג וגם חן תציג בהמשך. המודל מדבר גם על מודל של עזרה עצמית לצוות הטיפולי, שוב אני לא מרחיבה כי זה חלק בעצם מהעבודה ומההתאמות שאנחנו עושים, אבל שתדעו שזה חלק אינטגרלי מהמודל הזה. אוקיי, עכשיו כמה דגשים לארגון, כלומר ארגון שרוצה להיות יותר מודע לטראומה, ממה כדאי לו להתחיל, איך כדאי להתחיל לחשוב על הדבר הזה. אז קודם כל איזושהי שאלה כללית, האם הארגון הזה תומך באיזשהו איזון בין בית לעבודה, אני חושבת שזה דבר שהוא רלוונטי תמיד, אבל אולי אפילו יותר עכשיו כשיש בבית אנשים שצריכים אותנו, אולי יותר מתמיד. דבר נוסף, האם יש עכשיו את ההבנה שכל חברי הצוות הרב מקצועי בעצם יכולים להיות מושפעים מאירועים טראומטיים, גם של המטופלים וגם כאלה שהם חוו בעצמם. והשאלה השלישית זה האם הם מקבלים הזדמנות מובנית בתוך היום יום האינטנסיבי לשתף בתחושות, ובטח אחרי העבודה עם מקרים מורכבים. החלק הרביעי של המודל זה החלק של המניעה, ובעצם כשאנחנו מדברים על מניעה אנחנו חוזרים למטרות הבסיסיות, ובעצם על ידי זה שנכיר, נזהה ונגיב בהתאם, אנחנו מבקשים למנוע היווצרות של אירועים טראומטיים נוספים במהלך האשפוז, וגם למנוע רטראומטיזציה. אנחנו יכולים לעשות את זה על ידי זה שנפחית את השכיחות של טריגרים שהם לא הכרחיים, וזה גם כן תיתן דוגמאות יותר קונקרטיות בהמשך, וגם ענבל, ועל ידי זה שאנחנו נשתמש באופן עקבי בעקרונות טיפול מודע לטראומה, כמו שאני תיארתי פה וכמו שאנחנו נתאר תכף. ומצוין. אז עכשיו בעצם החלק שממנו ענבל תמשיך, זה החלק של הלהגיב, של מה בפועל, איך זה נראה בפועל. אז תודה.
ענבל? אז בעצם אנחנו עובדות או מאמצות את העקרונות שיערה פירטה לגביהם, ונשענות על מודל שפותח ב-Children's Hospital of Philadelphia, מודל צ'ופ, שהמומחיות שם היא באמת לגבי ילדים, אבל זה מודל שכבר אומץ, פותח והותאם במגוון של אוכלוסיות, עם הרבה מאוד דגשים לגבי הסיעוד. ענבל תיקח את זה מכאן להרחבה וככה קצת היכרות עם החלקים של המודל. אז שלום לכולן ולכולם. בעצם מה שעשינו עם המודל הזה הוא לקחת את המודל שנבנה שם, שכמו שכבר נאמר היה מותאם לילדים ולמשפחות, ולהתאים אותו לכאן, כאשר ברור לנו, אני קצת חוזרת על דברים, אבל ככה ברור לנו שגם מצד אחד אנחנו היום נמצאות בתוך סיטואציה שהיא כולה סיטואציה מלאה באירועים טראומטיים לכולנו, בין אם למטופלות ומטופלים ובין אם לנו, ויחד עם זאת אנחנו מאוד רוצות שהמודל הזה יצליח להיות, וזה גם יהיה פיתוח שנעשה לו בהמשך, יצליח להיות מודל שהוא בר קיימא לאורך זמן, כי כמו שכבר יערה אמרה, ואתם תראו את זה גם פה בהמשך, ואני חושבת שבשיח על טראומה זה מאוד ברור, הטראומה היא ממשיכה איתנו, העיבוד שלה היא משתנה, היא מתאבדת, אבל אנחנו נפגוש אותה גם בעוד 10 ובעוד 20 שנה, וגם היום כשאנחנו פוגשות מטופל או מטופלת במרפאה או בבית החולים, הוא מגיע עם הקושי של עכשיו, עם הכאב של עכשיו, אבל גם יכול להיות עם טראומות מהעבר, או עם איזשהם היבטים טראומטיים מהעבר, והתבטאויות שלהן, ולכן יש פה איזה צורך להסתכל גם בקונקרטי של עכשיו, וגם לאורך טווח. אז הכלי הזה הוא בעצם קצת כמו הסרגל כאב שלנו, כן? כל אחות, דבר ראשון, מגיע מישהו, מה כואב לך? אנחנו שולפות את סרגל הכאב, וזה הכלי שאנחנו משתמשות בו, כל אחת בדרך שלה כמובן, כדי לעשות אומדן של הכאב. גם פה זה כלי שכשאנחנו מזהות שמגיע בן אדם שמבטא איזשהו ביטוי של טראומה, או אפילו מספר, אז אנחנו יכולות לשלוף את הכלי הזה, כן, לשלוף לקדימה של המוח, ולהשתמש בו על מנת לתת טיפול שהוא טיפול מודע טראומה ומותאם לטראומה, בתוך זה שהכלים הם כלים שלנו כאחיות, ולא כלים טיפוליים ולא כלים של פסיכולוגים או עובדות סוציאליות, אלא כלים שלנו כאחיות. המודל הזה בעצם מתייחס אני אגיד זה אחרת, טראומה יש בה 3 מימדים או רגשות מרכזיים ששולטים בכל חוויה שהיא טראומטית, והולכים איתנו אחר כך בעקבות החוויה. אחד זה בושה, והשני הוא אשמה, והשלישי הוא חוסר שליטה. גם דיברנו על זה וגם עוד נתייחס להיבטים האלה גם מאוחר יותר, אבל התפקיד שלנו בתוך זה הוא להתייחס לאשמה, לבושה ולחוסר השליטה, ולתת להם איזשהו מענה, והמענה הזה נעשה בצורה של הקשבה, בצורה של חוסר שיפוטיות ובצורה של מתן שליטה, וזה בעצם התפקיד של המודל הזה ומה שהוא בא לתת. אז אם אני ככה נכנסת למודל לעומק יותר, אז מבחינת ככה, רגע אני אגיד, אנחנו תרגמנו את המודל לשלוש רגליים יש לו, ראשונה היא מצוקה, השנייה היא תמיכה, והשלישי הוא האחרים המשמעותיים, האחרות המשמעותיות, ואני רגע אתייחס בכל אחד מהם גם להערכה וגם למתן המענה. אז הערכת המצוקה, הרבה פעמים כשאנחנו פוגשות מטופלת, אז הערכת המצוקה המיידית שלנו היא קודם כל פיזית, כאילו רגע מה כואב, איזה סימפטומים אחרים יש, וזה חשוב שאנחנו נזכור שגם הטראומה יכולה להוביל למצוקה שמתבטאת לא רק באופן רגשי אלא גם באופן פיזי, והכאב יכול להיות כאב מפציעה, פגיעה פיזית מאוד מאוד ברורה, והוא גם יכול להיות משהו שמגיע מתוך החזרה הטראומטית, מתוך התסמינים של החרדה שיכולה להתלוות לטראומה שמתעוררת, כמו מצוקה נשימתית ודופק מואץ ותחושה של רדיפה, והסימפטומים האלה הם חלק ממה שאנחנו צריכות להעריך, זה הערכת המצוקה. לצד
הכאב והסימפטומים האחרים נמצאים גם הפחדים והדאגות, כן, הן בעקבות האירוע הטראומטי כשהוא קרה, והן שהולכים איתנו מאז או שמתערבבים בתוך התחושה שבה אנחנו נמצאים עכשיו, מתערבבים הפחדים והדאגות, וכמובן, וזה מאוד רלוונטי לעכשיו, גם האבל והאובדן. אפשר לראות את זה עכשיו במפגשים ובסיפורים שאנחנו שומעות ושומעים על האנשים שנפגעו בטבח של 7 באוקטובר, וגם מהחטופים, שיש פה גם פגיעה באדם עצמו וגם אבל ואובדן שהוא חווה. הדבר הזה מצטרף למצוקה, ואנחנו צריכות להתייחס אליו גם בהערכת המצוקה שלנו. וכמובן שמאוד חשוב, כן, השאלות שנמצאות פה ונמצאות גם במודל שאנחנו אחר כך נפיץ, הן רלוונטיות למה קורה כרגע, או לטראומה שקרתה לא מזמן, זאת אומרת עכשיו, אבל אנחנו נפגוש את הבן אדם גם זמן מה אחרי שעובר אחרי הטראומה, ואנחנו נצטרך להתאים את השאלות ולהתאים את האופן שבו אנחנו עושות הערכת מצוקה לזמן שעבר מאז הטראומה. מבחינת מתן המענה, אז שוב אני חוזרת לכך שאנחנו צריכות להתייחס לאשמה, בושה ואובדן השליטה, ולכן אנחנו רגע נתייחס אליהם בצורה שנותנת להם מענה, בהקשבה, בחוסר שיפוטיות ובמתן שליטה. אחת הדרכים החשובות במתן שליטה היא לתת שליטה על הסיפור דרך בנייה של ציר זמן. זאת אומרת, הבן אדם מגיע ומספר, ואנחנו יכולות לעזור לו לסדר את הסיפור על מנת שיהיה לו סיפור ברור בראש כדבר שהוא יכול להחזיק אותו, ושהוא באמת קיים והוא לא מומצא או לא ברור. בתוך זה התפקיד שלנו לתת את המידע המדויק ולהסביר בצורה ברורה גם דברים שאולי באופן רגיל לא בהכרח היינו מסבירות, אלא פשוט עושות. פה אנחנו כן נסביר וניתן ביטחון אמיתי וגם תקווה, כשמאוד חשוב לתת גם לבן אדם לקבל החלטות על איך הוא רוצה שיהיה הטיפול, איפה הוא רוצה שיהיה, שניגע בו, איפה הוא רוצה שנטפל בו, על מנת לא להיות שותף בתוך הטיפול, ממקום של חוויה של שליטה. התף שלנו היא התמיכה הרגשית, ופה אני רוצה רגע להתייחס לתמיכה הרגשית ולמשאבים של התמיכה הרגשית שיש בבן אדם עצמו. עוד לפני רגע, אנחנו עוד מעט נגיע לאחרים המשמעותיים, וזה ככה יהיה במסביב, אבל פה אני רגע מתייחסת לבן אדם עצמו, למצוא אצלו או אצלה גם את משאבי התמיכה הרגשית וגם את החסמים לתמיכה הרגשית. אז מהבחינה הזאת אנחנו גם נאתר מי זמין או זמינה לעזור, ואנחנו בעיקר נשאל קודם כל את מי שמגיע אלינו, מה עוזר לך להרגיש יותר טוב? מה הדבר שאנחנו יכולות לתת לך על מנת שאת תצליחי להתמודד עם המצב שקיים היום, ונבדוק גם מי השותפים לדרך ומה המקום של המסגרת המשפחתית, מי זמין. אני אתייחס לזה עוד מעט גם יותר לעומק, אבל בהחלט ננסה להבין מה הבן אדם עצמו מרגיש שהתמיכה הרגשית שקיימת בשבילו, או שהוא היה רוצה אותה. וכמובן גם ננסה להבין מה החסמים לתמיכה הרגשית, מי יפריע לנו בתוך זה, מה המרחב שיווצר שהוא יהיה מרחב לא בטוח, ולא יאפשר לנו לגייס את המשאבים הרגשיים שלנו. מבחינת העזרה, אז הדבר המרכזי שאנחנו נתמוך בו על מנת לתת תמיכה רגשית הוא לנרמל את הסיטואציה, לעזור לבן אדם להיות מעורב בפעילויות רגילות, לעשות איזשהם פעילויות של הפוגה, לעזור לו לייצר ולחבר את הקשרים עם האנשים שטוב לו להתחבר איתם. ואחד הדברים הנורא יפים שראיתי שעשו עכשיו עם החטופים זה שנתנו מקום וזמן מוגדר לאירוח, שאפשר רגע שאנשים יבואו ואני ארגיש שאני רגע אני שולטת בסיטואציה, והקשרים נוצרים והתמיכה שאני מקבלת היא במקום שהוא מקום נכון לי, הוא מוגדר והוא מסודר.
וגם מבחינת האנשים שהם גורמי התמיכה השותפים, אז קודם כל נדאג שתהיה שם נוכחות שהיא נוכחות שמיטיבה עם המטופל או המטופלת, וגם במידה ובאמת זה אנשים שאנחנו מבינות שעוזרים למטופל, אז נבקש את המומחיות שלהם מתוך זה שהם מכירות ומכירים טוב יותר מאיתנו את המטופל או המטופלת. ולגבי האחרים משמעותיים, אז יש פה בהערכה, אני רוצה רגע רק לשים איזה כוכבית שהיא מאוד מאוד חשובה. הרבה פעמים נורא כאילו טבעי לנו להגיד אוקיי, משפחה, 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 ולפעמים המשפחה היא דווקא הגורם שממנו מגיעה המצוקה, או הגורם או המקום שבו קרתה הטראומה, או המקום שיש בו אובדן מאוד גדול. זאת אומרת, השאלה מי הם האחרים המשמעותיים היא שאלה שאנחנו צריכות לא לקחת אותה כמובן מאליו של משפחה, חברים, זה, אלא לשאול רגע מי האחרים המשמעותיים, האם באמת האחרים המשמעותיים שהם כאילו הנורמליים, הרגילים שאנחנו רגילות אליהם, הם המרחב הבטוח שיתנו לך את המקום הבטוח, ובמידה ולא, אז למצוא את האחרים המשמעותיים האחרים שיתנו את המענה. ובתוך זה אנחנו גם ננסה להבין מה המקום של המשפחה ומה המקום של הקהילה, של התרבות שממנה אני מגיעה, וניתן גם איזשהו מענה או לפחות נזהה את הצורך במענה לצרכים אחרים שהרבה פעמים משפיעים על היכולת לקבל את הטיפול, להתמודד עם הטיפול, להיות בתוך האינטראקציה הטיפולית, לא משנה אם זה בקופת חולים או בבית חולים או בכל מקום אחר, כמו קשיים כלכליים, עבודה, תחבורה וכו'. בתוך העזרה אז מאוד חשוב שאנחנו גם נתמוך ונעצים את האנשים הקרובים למטופל שיהיו שם לצידם בחיים האמיתיים. זאת אומרת, במקום שבו איתרנו את מי האחרים המשמעותיים שהם עושים טוב למטופל או למטופלת שלנו, אנחנו נעזור להם גם להעצים את עצמם או לקבל את התמיכה שהם צריכים על מנת שיצליחו להיות לצידו, כן? גם כשהוא יוצא מהמרפאה או מבית החולים. אז הגיוס של המערכת לתמיכה הוא מאוד מאוד חשוב. כמובן לא רק הגיוס של האחרים המשמעותיים מהחיים של המטופל או המטופלת, אלא גם גיוס של המערכת בתוך המרפאה, בתוך בית החולים, לתמיכה וליצירה של מעטפת שהיא מעטפת מבריאה, משאבים שיש בבית החולים, צוות רב מקצועי, אז נדבר על זה גם בהמשך, וכמובן להתייחס להיבטים הרוחניים, הדתיים, שמהם הבן אדם מגיע, ולקחת בחשבון את האפשרות שאולי יש צורך גם בליווי כזה. הדבר החשוב הוא רגע לשים את כל המודל הזה בתוך קונטקסט שמאפשר לנו לייצר מרחב בטוח ורגיש, והוא רגיש גם ברמה התרבותית, שזה משהו שאני חושבת שהוא מאוד קריטי, לא רק עכשיו בימינו, אבל אחת כמה וכמה עכשיו בימינו, וגם מודע לטראומה. הרגישות התרבותית והמודעות לטראומה הם צריכות לבוא ביחד. הרבה פעמים יש התרבות שממנה הבן אדם בא משפיעה על האופן שבו הוא תופס את הטראומה, על האופן שבו הוא מתבטא ועל היכולת שלו לקבל עזרה. אז יש לנו תפקיד בלמפות את המרחב על מנת להבטיח שהוא יהיה כזה שמאפשר ובטוח לאדם הפגוע, ובמובן הזה אנחנו צריכות להיות בעמדה של הקשבה, כן, ולא לקחת כמובן מאליו, ושל פתיחות. אולי רגע אפשר לחשוב על דברים אחרים שלא חשבנו עליהם עד כה, ושל לתת כבוד לבן אדם, לבקשות שלו, לצרכים שלו, על מנת שנוכל לתת לו את המרחב הנכון לו והבטוח לו. ענבל, אני קצת בתשומת לב לזמן, אז אולי באמת נעבור. כבר ממש עוד רגע מסיימת, כן. תודה. בבקשה. אז כמו שאמרתי מקודם, זה מאוד חשוב שאנחנו נהיה רגישות לפחד או לחוסר נוחות שעולה מאנשים שבתודעה שלנו אמורים לעזור, אבל לפעמים דווקא הם מרחב הקושי. ויחד עם זאת, הרבה פעמים הם באמת האנשים שעוזרים, המשפחה, הקהילה, ולכן אנחנו רגע נבחן את הדבר הזה ונשתמש במשאבים הקהילתיים, המשפחתיים, שכן קיימים ושהם טובים למטופל או למטופלת. וכמובן שמאוד חשוב לשמור גם על עצמנו, ובזה עוד רגע הדס תרחיב מאוד, וככה שמבחינתנו, מבחינת המודל, חילקנו אותו גם לשלוש רגליים של מודעות, איזון ויחד, ואני מעבירה את השרביט לכן, להמשיך ככה
כן, אפרת, אלייך. תודה רבה, ענבל. אז חן, במה שלך. תודה. אוקיי, אז צהריים טובים, אני מתרגשת להיות פה. אני אקח את הדברים שנאמרו לפניי ואני אתן לכם דוגמה ליישום של מודל מודע טראומה שפיתחנו במכון ה-IVF בתל השומר. הפרויקט קם כבר לפני כמעט שנתיים, ופה אני ככה לוקחת את אירועי הטבח שככה אין לזלזל בהם, וכולנו באיזושהי טראומה משמעותית, אבל הטראומה תמיד הייתה קיימת. אני מתחברת גם ליום המודעות הבינלאומי לאלימות נגד נשים. 1 מתוך 3 נשים נפגעו מינית או פיזית בחייהן, ואנחנו רואים את זה במרפאות, אנחנו רואים את המטופלות שלנו, והיה איזשהו צורך, ראינו מקרי רטראומטיזציה, רצינו למנוע אותם. אנחנו צוות רב תחומי, יש אותי ואת אחות נוספת אליזה שגב זהב, בנוסף יש לנו פסיכולוגית עדידה ברן לנקרי ורופאה דוקטור לילך מרום חכם. אפשר להבין. אוקיי, אז קצת על הפרויקט. אז אנחנו מלוות, אני מדברת בלשון נקבה כי בעיקר יש לנו מטופלות, אבל כמובן תיקחו את זה למקומות שלכם. אנחנו מלוות מטופלות שחוו טראומה בעבר, כלומר לרוב המפגש לא יהיה מפגש מול טראומה מיידית. חלק מהמטופלות או רוב המטופלות באמת עברו איזשהו עיבוד של הטראומה, ומה שקורה זה שזה באמת מתעורר במפגש הרפואי. יש לנו נשים שחוו פגיעה בילדות, אם זה מינית, פיזית, הזנחה, פגיעה בבגרות, בצבא, במערכת יחסים זוגית מאוד מאוד קשה, וגם יש לנו נשים שחוו איזושהי טראומה רפואית מאוד מאוד קשה, אירוע מסכן חיים שמקשה עליהם עכשיו לחזור לטיפול רפואי נוסף. הקושי של המטופלת יוצר קושי לצוות המטפל, ולכן בחרנו לקחת באמת את איזשהו מודל מודע טראומה שמתאים למחלקה שלנו. מאוד מאוד חשוב, יש שיתוף פעולה של כל הצוות המטפל, ואני מדברת ברמת המזכירות רפואיות, סניטרים, כוחות עזר, רופאים, אחיות, טכנאיות, אולסון, כולם מודעים ושותפים. אז יצרנו, שקופית אחת אחורה בבקשה, יצרנו איזשהו תפקיד של אחות מתאמת, כמו שיש לנו מתאמת באונקולוגיה ומתאמת בכירורגיה, אז ככה יצרנו אחות מתאמת טיפול מודע טראומה, כי הבנו שהאחות נמצאת בדיוק בתווך, במקום הזה שיכולה לקשר בין המטופלת לצוות הרפואי, ובתוך הצוות הרפואי זה התפקיד שיוצר את הקשר בין כל התפקידים. אנחנו רואים שיש לנו הרבה צוות רפואי שצריך לתאם מולו ומטופלת אחת, ויש לה בעצם לכולם יש את הכתובת. גם הצוות הרפואי הרבה פעמים מרגיש איזשהו חוסר אונים מול חשיפה של טראומה, מול התמודדות מול מישהי שחוותה טראומה בעבר, וגם פה אנחנו נותנים איזושהי כתובת ומעצימים אותו. המודל מתעסק באיתור, תיעוד, הכנה והתאמה. עכשיו אני אפרט. אז איתור. איך אנחנו בכלל מאתרים מטופלות שחוו טראומה בעבר? שוב, אנחנו מרפאה אמבולטורית. אז יש מטופלות שבאמת ישתפו שהם למשל חוו טראומה מינית בילדות. מה אני עושה עם זה? אז קודם כל באמת יצרנו איזשהו ככה את הצוות של הפרויקט שעוזר למנוע את החוסר אונים בתגובה מול השיתוף הזה. אני מצטער שזה קרה לך, בעצם אנחנו נגיב בצורה שהיא לא שיפוטית, ואנחנו נשמח לעשות איזשהם התאמות לטיפול, נעביר את זה לצוות והם ייצרו איתך קשר. חשוב לא לפתוח את הטראומה, לא, יש לנו איזושהי סקרנות בסיסית לדעת מה היה, מה קרה, אני שומעת את זה המון מהצוות, לצורך העניין זה לא מעניין אותנו, אנחנו רוצים לדעת בכאן ועכשיו מה היא צריכה, איך אנחנו מתאימים לה את הטיפול. זה לא יעזור לא לה, כי היא פותחת שוב את הטראומה ואנחנו לא יודעים לאבד אותה, אנחנו לא אנשי טיפול רגשי, ולא לנו כצוות לשמוע כל פעם עדויות על טראומות שקרו, זה לא נותן לנו שום דבר. יש מצבים שמטופלת לא תשתף אותנו בטראומה, אבל אנחנו כן נזהה התנהגויות לא מותאמות. למשל, יש את ככה מה שמופיע פה, יש לנו גם מצבים שמטופלת בוגרת
מאוד מאוד חוששת מבדיקות דם, משהו שהוא לא מותאם גיל, הוא לא ככה, לא מותאם לסיטואציה. מטופלת שלא מוכנה לחתום על טפסי הסכמה, וככה ממש משנה ניואנסים מאוד מאוד קטנים, זה חלק מהניסיון לתפוס שליטה. יש מטופלים שאנחנו נראה שהם באיזשהו ניתוק, נגיד על מיטת חדר ניתוח, נראה שככה הם מעניינים אבל לא מגיבים ממש. אנחנו יכולים לקחת את זה כאיזשהו מנגנון הגנה, היא חזרה לטראומה, היא עכשיו מגיבה מתוך הטראומה. גם אלימות, זה רגע, היא חוזרת לסיטואציה של הטראומה והיא מגיבה באלימות כלפי התוקף כביכול, והתוקף פה יכול להיות בדמות של איש צוות רפואי. והמצב הזה של החשש של איבוד שליטה, פחד מביצוע פעולות בהרדמה או לא, זה דברים שאנחנו נראה אותם, ואני בטוחה שכל אחד ואחת מכם ששומע את זה עכשיו אז הוא ככה נזכר באיזושהי מטופלת שהייתה ושיתפה. אנחנו לא נעשה תשאול ישיר על הטראומה, אנחנו לא נגיד חווית טראומה בעבר כי זה מאוד תוקפני, יכול להיות שהיא לא רוצה לשתף אותנו. אנחנו כן נעשה איזשהו תשאול עקיף, יש פה טיפול מודע טראומה, הרבה מטופלות, ננרמל את הסיטואציה, הרבה נשים חוות קושי, האם את מעוניינת להצטרף? היא תרצה, היא תפנה אלינו, אנחנו מזמינים אותה, וזה גם חלק מתחושת השליטה. תיעוד, אז ברגע שהבנו אנחנו נתעד, קודם כל נעשה את זה באישור של המטופלת, אבל זה בדיוק כמו אנטיביוטיקה, לא תיעדת לא ידעת, אף אחד לא ידע שעשית, עשית שק של המטופלת, אף אחד לא ידע שעשית שק של המטופלת, בדיוק אותו דבר. היו לנו מקרים שאישה שיתפה צוות רפואי באיזושהי טראומה קשה שהיא עברה, לא היה שיתוף של כל הצוות והיא הגיעה ונוצר רטראומטיזציה. היא שיתפה, היא הניחה שיעזרו לה והיא לא קיבלה את המענה הזה, ומה שנוצר, נוצר בעצם איזושהי התפרצות של רטראומטיזציה שיכולנו למנוע אותה מאוד מאוד בקלות. אנחנו משתמשים בשם קוד, השם קוד אצלנו זה תמר, על שם סיפורי תמר המקראי. השם קוד מאוד מאוד עוזר גם עבור הצוות, אנחנו ככה, זה מאוד מקצר תהליכים. יש תמר, אין תמר, יש זה בתוך, אנחנו מציינים את זה גם בתוך תוכנית חדר ניתוח. תמר אומר לצוות, רגע, אני צריך לנהוג פה קצת יותר ברגישות, רגע, אולי יש איזושהי התאמות שאני צריך לראות שביקשו, ולדעת שהפעולה יכולה להיות קצת יותר מאתגרת. גם המטופלת עצמה, תמר נותן לה את האפשרות לא לפתוח כל פעם את הטראומה, מה היא עברה, מה זה, אני תמר, וזה מאוד מאוד עוזר כשם קוד. אפשר להעביר, תודה. השלב הבא הוא הכנה. הכנה לפני הפעולה, לא משנה כמה זמן לפני, גם אם זה 5 דקות לפני, אנחנו נעדיף שזה יהיה כמה שיותר זמן לפני, אבל גם אם זה ממש ככה אנחנו צריכים להיכנס לפרוצדורה והבנו שיש שם איזשהו קושי, אז נסביר ונדריך, נספק כמה שיותר פרטים על הפעולה, ברמה של איך תראה מיטת חדר ניתוח, המיטה הגניקולוגית לצורך העניין, מי יהיה הצוות, האם זה רופא ורופא מרדים והשמות שלהם, אם יש לכם שמות של האחיות של הזה, גם בכניסה נגיד לחדר ניתוח פתאום אחות רחוצה לוקחת מדבקות, מי זאת, מה זה, למה היא לקחה לי את המדבקות, תסבירו, תהיו אתם האנשים שמתווכים את הפעולה ואת הסיטואציה של מה שקורה. אם אפשר ואנחנו עושים את ההכנה מספיק זמן מראש, אנחנו נשאל מה לדעתך יקשה עלייך במיוחד, מה יכול לעזור לך להתמודד. המקום הזה שאנחנו נותנים לה להשתתף בתוך הפעולה הרפואית תיתן לה איזושהי תחושת שליטה ותסייע למניעת רטראומטיזציה. אז מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים את ההתאמות? ההתאמות הן בהכרח מתוך התחשבות באילוצי המערכת הרפואית, וזה מאוד מאוד חשוב להגיד. אנחנו לא באים להכביד על המערכת, אנחנו לא מצפים לעשות שינויים שרק יעקבו, להפך, המטרה שלנו היא לקצר ולמנוע את הרטראומטיזציה שהיא יכולה להקשות בסופו של דבר על הצוות. ושוב התיעוד והתיאום מול כל הגורמים. אז למשל ככה מקרים שהיו, מטופלת שביקשה שסניטר לא יהיה נוכח בכלל בכניסה שלה לחדר ניתוח,
הסברתי שאני לא יכולה לוותר על התפקיד שלו, יש לו ככה תפקיד מהותי בתוך החדר, אבל אני אדאג שהיא לא תהיה איתו לבד. מטופלת שהרבה מטופלות מבקשות לא לקבע להם את הידיים ואת הרגליים לפני ההרדמה, זה מאוד מאוד משחזר טראומה, ויש לנו איזשהו תיאום בין כל הצוות בחדר ניתוח, שבאמת אנחנו מצמידים איזושהי אחות שהיא גם תשמור, גם תסייע לסטריליות, וברגע שהיא נרדמת אנחנו מאבטחים לה את הידיים ואת הרגליים. מישהי שביקשה רק צוות נשי, הסברנו שאי אפשר, אבל נצמיד אחות מלווה. אנחנו מוצאים את הפתרונות. עוד משהו שלא כתוב פה וככה הוא מאוד חשוב, זה קיצור זמני המתנה. מטופלת שמחכה לפעולה זה כמו לחכות לטראומה לפעמים, וההמתנה הזאת עצמה יכולה להביא לאיזשהו לחץ, ואנחנו נרצה לקצר את זה, ואם אנחנו יכולים להזמין אותה יותר קרוב למועד, או אם אנחנו יכולים לבקש ממנה להחליף בגדים לבגדי אשפוז כמה שיותר סמוך לפעולה, זה יהיה הרבה יותר טוב. לבסוף, יש לנו גם תגובות לא צפויות. בכל זאת אנחנו לא תמיד מצליחים למנוע תגובות של רטראומטיזציה, אם זה אלימות ואם זה לחץ, ומה אנחנו צריכים לעשות בעצם במצבים האלו? אז קודם כל קרקוע, איפה היא נמצאת בכאן ועכשיו, כי היא בראש שלה חזרה לטראומה. אז רגע נגיד לה, היום יום שלישי, שעה 1 בצהריים, נמצאת בחדר ניתוח, אנחנו מטפלים בך, הכל בסדר, אני אחות, אני פה לידך. לייצר לה את הסביבה הבטוחה ולהגיד, אני שומרת עלייך, את מוגנת, ממש להגיד את זה, זה מאוד מאוד עוזר. לתאר את החדר, לתאר מה הולך להיות. המרדים עכשיו ייקח את היד ויחפש את הווריד, להסביר למה יש מגע, ובעניין של מגע מאוד מאוד חשוב, אנחנו מאוד, קהילה מאוד נוגעת, לא לגעת ללא הסכמה מראש, זה יכול מאוד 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 להיות טריגרי. הייתה לנו מטפלת שהייתה מאוד מאוד נסערת בחדר ניתוח, הגיעה אחות בחירה, רצתה ככה לנסות להרגיע אותה והחזיקה לה את היד, והמטפלת פשוט צעקה וככה קצת איבדנו שליטה. לא לגעת ללא הסכמה מראש, אם אנחנו צריכים לגעת בכל זאת, כמובן זה טיפול רפואי, אז להגיד לה, אני עכשיו הולכת לגעת בראש שלך, אני הולכת להזיז אותו כי אני צריכה. אנחנו מכינים אותה למגע. כל התגובות הלא צפויות האלו, כל ההתמודדות היא לא פשוטה עבור הצוות, ואני חושבת שהדס עכשיו תיתן התייחסות מאוד מאוד טובה לאיך הצוות יכול וצריך לשמור גם על עצמו. אז תודה. ותודה רבה חן, וזה בעצם נסכם את הוובינר עם כמה דגשים של הדס, בבקשה. תודה רבה, אני גם תודה שהתמדתם והייתם איתנו עד הנקודה הזו, כי באמת חברותיי כאן סיפרו תכנים כל כך חשובים, כל כך משמעותיים, ובחלקם גם טעונים. אני מרגישה שככה הרווחה שלי נטענה, ואני רוצה לדבר ככה ממש באמת בקצרה, אבל על הנקודות החשובות של שימור הרווחה העצמית של האחיות. אנחנו יודעים, ואפשר גם להעביר מצגת, שקופית בבקשה, אנחנו יודעים שהשמירה על רווחה עצמית חשובה לאחיות בחיי היומיום בכלל, מאחר שמפגשים טיפוליים בסיעוד הם מפגשים יומיומיים עם כאב, סבל, מצוקה פיזית ורגשית. מצד אחד המפגשים האלה יכולים לעורר סיפוק, זו הסיבה שאני מניחה שרוב האנשים פה בחרו במקצוע מלכתחילה, אבל אלה מפגשים שגם יכולים להיות מאוד מטלטלים, גם מבחינה רגשית, גם מבחינה מצפונית, גם מבחינה פיזית. ולכן החשיבות על שמירה עצמית מתעצמת, במיוחד במפגש עם טראומה, כי קודמותיי בהם המחישו את העוצמה ואת הייחודיות של מפגש עם נפגעי טראומה.
אנחנו יודעים על אמפתיה שזו בעצם המיומנות, אחת המיומנויות הבסיסיות שאנחנו לומדים אותן כבר בלימודי היסוד של כל מקצוע טיפולי וגם בסיעוד, ואנחנו יודעים שזה אמצעי בסיסי ליצירת קשר טיפולי אותנטי בין המטפל למטופל. עם זאת, האמפתיה יכולה להיות כמו חרב פיפיות, זאת אומרת חרב עם מטלטלת, מבלבלת קצת, משום שהרצון להבין ולהיות עם המטופל יכול מצד אחד להוביל לקרבה רגשית, אבל אם היא איננה מבוסתת כראוי, יכולה להתעורר פגיעות, יכול להתעורר גם עומס רגשי שמצטבר ומוביל, יכול להוביל, כל אלו יכולים להוביל לשחיקה פיזית ורגשית, בעיקר רגשית. אז בעצם הקרבה הרגשית למטופלים ולסבלם היא יכולה להיות סיכון לחשיפה ולפגיעות, אבל גם סיכוי לחוסן, ואני אדבר על כך בהמשך. אני עדיין בשקופית הקודמת, אבל אפשר כבר להיות כאן. אז לעתים קרובות אחיות בוחרות, בגלל התיאור שתיארתי ובגלל החשש הזה מהקרבה הרגשית או חוסר ההכרה בזה שקשה לבסט את הרגשות אל מול מקרים טראומטיים, לעתים קרובות אחיות בוחרות בניתוק רגשי ובהיצמדות למימד הרפואי בעבודתן. ובאחד המחקרים שהייתי מעורבת בהם, גם יזמתי אותם בזמנו, על המפגש של אחיות עם נשים נפגעות אלימות, שזו טראומה לכל דבר, אמרה לנו אחת האחיות, אני אחות ולא פסיכולוג, אני אעשה את הקטע של סיעוד ממש, תרופות וחבישות, ואשתדל לא לקחת ללב, והביתה. אותה אחות בחרה כאמור בניתוק, היא לא נפגשת, היא נצמדת לפרוטוקול הרפואי, אבל אנחנו מכירים היום גם אפשרויות נוספות, ועל זה אני רוצה קצת להרחיב, אפשרויות נוספות לשמירת הרווחה העצמית, ובואו נראה איך אפשר לבסט את הקרבה הזאת. אפשר לעבור בבקשה, מצגת. יערה כבר הזכירה תגובות שונות, השלכות שונות של המפגש הטיפולי על אנשי צוות, וגם אני לא ארחיב עליהם כאן, כי אין לנו זמן, אין מקום, זה ראוי להרצאה אחרת ומלומדת. אנחנו יודעים על טראומה חלופית ועל טראומטיזציה משנית ועל תשישות חמלה, וגם על מצוקה מוסרית. כל אלו מושגים שמוכרים בספרות הקלינית והספרות המחקרית כהשלכות שליליות, שבהן האיש הצוות עלול לחוות תגובות שדומות לתגובות של נפגע טראומה, בעוד ששלושת המושגים הראשונים מתייחסים באמת לתגובות לטראומה, המושג הרביעי שבחרתי בכל זאת לכלול אותו, מצוקה או ערכה מוסרית, הוא מושג שמתייחס לאותם מקרים שאחיות נדרשות לעשות איזושהי פעולה רפואית שהיא בניגוד למחשבה, לערכים שלהן, למחשבה שלהן איך צריך לנקוט רפואית מול המטופל, וגם זה יכול לעורר תחושות רגשיות, תגובות רגשיות קשות, ובעקבותיהן יש לפעול כדי לפתח, לחזור לרווחה הנפשית. יש גם אפשרויות של צמיחה מהמפגש. היום ב-20 השנים האחרונות מכירים מושגים כגון שביעות רצון חמלה, צמיחה פוסט-טראומטית, כמובן חוסן. אפשר לעבור לשקופית הבאה. אז המושגים שאני הצגתי עד עכשיו עלולים לצייר לנו איזושהי תמונה דיכוטומית, או שיש תוצאות שליליות או שיש תוצאות חיוביות, ועדיף כמובן להימנע מהתוצאות השליליות. אבל אני מצטרפת כאן לגישות שלוקחות בחשבון את מכלול ההשפעות של מפגש עם טראומה על אנשי צוות טיפולי, ובעצם אנחנו יודעים היום שכדי לפתח חוסן חשוב להחזיק את הפגיעות ביחד, והדגש הוא על ביחד, עם הבנה ומודעות לכוחות שלנו. רנה פוקס טבעה בשנת 88 את המושג detached concern, כלומר דאגה מנותקת, שלכאורה זה נשמע הפוך, גם דאגה וגם ניתוק. אבל הכוונה כאן היא לביסות רגשות ואיזון דינמי בין הניתוק לבין הדאגה למטופל. להיות מנותק או מנותקת במידה נכונה כדי להיות מסוגל להבחן ולטפל רפואית, ובו זמנית להיות מעורב רגשית מספיק כדי לטפל, כדי להתחבר למטופל.
הדגש כאן הוא כאמור על דואליות, על כפילות, גם וגם, ולא על דיכוטומיות. וכדי לפתח תחושת מסוגלות לשמור על העצמי כמטפלת, ואפשרות לחזור, לפגוש ולהכיל מטופלים שחוו טראומה ואובדנים למיניהם, חשוב שהאחיות יהיו מודעות לרגישותן האישית כלפי נושאים מסוימים, ולכל אחות, כל איש צוות או כל אח, יש את הרגישות האישית כלפי הדברים שהוא רגיש כלפיהם או היא, ולפגיעות בתקופה לטראומה, כמו גם לכוחות ולמשאבי החוסן שיש ברשותם. כלומר, המטרה של רגישות מודעת כזו היא להבטיח שכל אחת מהרגישויות, חוסר אונים שדיברו עליו קודמותיי, פגיעות, חוזק, אהדה, עצב, כל אחת מהרגישויות האלה תקבל תיקוף ומקום אצל האחות, באותו זמן אף רגישות לא תהיה האחת על חשבון השנייה. זאת אומרת, אנחנו לא חיים בלה-לה לנד, אבל מצד שני גם לא הכל שחור, זה גם וגם. והיכולת לחוות מנעד של רגשות חיוביים ושליליים, ובו זמנית להכיל את רגשות המטופל נפגע הטראומה, תוך מודעות לתהליכים הללו, יכולה להפחית סיכון וטראומטיזציה משנית, או תשישות חמלה, לצמצם שחיקה ולאפשר תחושת חוסן, משמעות וצמיחה. אז לבסוף, ככה בדקות הבודדות שנשארו באמת, בואו נשאל, אני רוצה לגעת במספר דרכים כיצד לשמר את הרווחה העצמית של החיות שעוסקות בסיעוד מודע טראומה. הדבר הראשון, הרחבתי עליו קודם, המודעות, זאת אומרת לדעת, להיות רפלקטיבי, להיות מודע לרגישות ולפגיעות שלי, כמו גם לחוזקות. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו פה, ומי שפגשו אותי בעבר כסטודנטים או כקולגות יודעים שאני מאוד רוצה לקדם, ומאוד הייתי רוצה לדעת שאפשר לקדם במקצוע הסיעוד את הנושא של הדרכה מתמשכת, שמכוונת להתבוננות רפלקטיבית, בין שזה הדרכה פרטנית, בין שזה הדרכה קבוצתית, שהיא תהפוך לאיזה כלי שכל ארגון, כל אחד מארגוני הארגון שיש בו סיעוד, מקדם ומארגן ומטפח ומעודד אחיות ואחים להשתתף בהדרכה. זה מושג שאני מכירה אותו מהמקצוע שלי כעובדת סוציאלית, פסיכולוגים מכירים את זה, הגיע הזמן שזה גם יהיה פה בסיעוד, במיוחד במצבים שמטפלים בטראומה. שיתוף חברי הצוות בחוויות, זה משאב זמין, כל הזמן על ידינו ידוע שתמיכת צוות, שיתוף, זה משאב מצוין לפיתוח חוזק וחוסן. מחוות של חמלה עצמית, כלים שפותחו על ידי נף, מדובר על כאילו אם יש לנו איזה נרתיק אישי שבו, של טיפוח עצמי, שבו אנחנו יכולים לשאול את עצמנו באיזה אנרגיה אני מגיעה היום לעבודה, באיזו אנרגיה אני יוצאת מהעבודה, באיזה אופן הייתי נדיבה כלפי עצמי היום, מה אני עושה בשביל עצמי בשביל פינוק, כפרגון עצמי. למשל הערב אני אלך לרקוד, אני מספרת לכם עכשיו, אני אסיים את ההרצאה הזאת, אעשה כמה דברים, בערב אני רוצה לרקוד, משהו, דברים של חמלה עצמית. עידוד לדבר על הצלחות, מאוד חשוב להדגיש במה אנחנו טובים, במה אנחנו מוצלחים, לא רק על קשיים, אבל כמובן לא להסתיר ולא להכחיש את הקשיים. חשוב מאוד שכל ארגון יכיר ויוקיר את עובדם, ולבסוף השתלמויות מעת לעת על התמודדות ומשאבי חוסן. שקופית הבאה, וכאן אנחנו שוב חזרה מתחברים למודל שבעצם מדבר על מודעות, איזון ויחד. מאוד חשוב לשמור על עצמנו, קודם כל, תוך כדי ואחרי הכל, ותודה רבה. תודה רבה הדס. אנחנו ממש בדקות האחרונות כן רוצות לשים את ההקשר הרחב יותר. בוודאי שמוובינר אחד לא תצא התורה והמעשים הנדרשים בעקבותיה. אנחנו בעצם יוצאות לדרך עם עוד שותפות ושותפים, בשיתוף מנהל הסיעוד וגורמים נוספים, להמשיך ולפתח גם את הכלים וגם את המעגלים שמסביב. אנחנו היום עוסקות ומפתחות
או יותר נכון מתאימות כלים מתוקפים, כמו הכלי הזה של צ'ופ, שדורש התאמות גם לזמן וגם לסיטואציות שאנחנו מתמודדים איתם כאן. את הכלים האלה אנחנו נהפוך לזמינים, דרך הפצה, דרך כלל הארגונים, כלל מוסדות ההכשרה. בחוג לסיעוד, היחידה הקלינית שלנו, ברשות דלית וילהם, שגם נמצאת איתנו כאן בצוות, עוסקים בהתחלה של חשיבה איך לתרגם את זה להכשרות מעשיות, לסימולציות, רול פליי, אולי גם כלים נוספים, כדי לעזור לנו להקנות את הכישורים האלה לסטודנטים והסטודנטיות, ואנחנו ממש בזרעים הראשונים של חשיבה יותר רחבה, איך ללמוד גם צ'ופ כארגון שיש לו הרבה מאוד ניסיון בלהטמיע את הכלים האלה בקרב צוותים רפואיים וצוותי סיעוד, ולפתח מודולות כאלה ושירותים כאלה גם כאן בארץ, שוב מתוך ראייה לגבי רוחב ההיקף והזמן שידרש לנו לעסוק בנושאים האלה. אני רוצה לסיים, ענבל, בשיר, תודה לגילה יעקב ששלחה לי את השיר הזה, מצאתי בו את הטיפוח הקטן של הטיפוח העצמי, הכנסתי אותו פנימה את הפתק הזה, הפכתי לשמש. כשכבתה השמש מעליי, נאלצתי אני עצמי להפך לשמש. קשה היה הדבר, אבל עכשיו איזו רווחה. תודה רבה, תודה כל מי שכאן, תודה למנהל הסיעוד, תודה לכל הצוות הנפלא שעוסקות בדברים נוספים וככה נרתמו לתוך העשייה גם סביב המיזם הזה. תודה רבה. תודה רבה, בצ'אט אין לנו שאלות. הייתה שאלה אחת, רגע שירלי, הייתה כן שאלה אחת ליערה. כן, על משהו, על... הייתה שאלה על האם חוויה חיובית יכולה גם לחוות כטריגר לאירוע טראומטי. כן, כן, אז אני אתייחס בקצרה. כן, היא יכולה במקרים מסוימים. אני חושבת שזה בעיקר קשור לאופן שבו המוח מאבד את הזיכרונות ועושה את החיבורים, ואני חושבת יש כל מיני הסברים, אבל בעצם כשאנחנו אירועים חיוביים מעוררים הרבה פעמים רגשות מאוד מאוד חזקים, ורגשות עזים כאלה, בין אם זה חיובי ובין אם זה שלילי, זה יכול להפעיל חלקים במוח שקשורים גם לזיכרונות טראומטיים, ואז בלי כוונה זה יכול לעורר גם טראומות עבר. אז זה ככה המחשבה הראשונה שעלתה לי כשראיתי את זה, אבל כן, זה חשוב לדעת שזה משהו שיכול לקרות כשאנחנו חווים באמת איזה רגש חזק. אני גם הייתי רוצה לשאול שאלה. דווקא למנהלים מבינינו, שלא תמיד מעורבים בטיפול באופן ישיר, אבל חשופים לסיפורים על טראומות, על מטופלים, אבל לא מטפלים ישירות. אז אם אתם יכולות להתייחס לסוגיה הזאת. אולי אני אתייחס? טוב, קודם כל שלום שירלי, שמחה לראות אותך. כן, חשוב שגם המנהלים יהיו מודעים למה שעובר עליהם. אפרת פה הזכירה שאני עכשיו, אני בצו 8 החל מהיום הראשון של המלחמה, בתור חוליית חוסן שתומכת במודיעים, אבל אנחנו בעצם בתוך מפקדה, ואנחנו עובדים שם עם כל האנשים, עם מנהלי האירועים, אלה ששולחים את האנשים להודיע, ואנחנו עובדים גם איתם, משום שבעצם בעצם בכלל, נכון להיום כולנו במציאות משותפת, אבל גם באופן כללי, גם אם אנחנו לא במצב מלחמה, העובדים, האנשים שפוגשים ישירות את נפגעי הטראומה, מדווחים לנו, אנחנו אחראים, אני חושבת שיש בנו, אז יש מי שאמרה לי בשבוע שעבר, זה נדבק, זה מצטבר, אבל הנדבק גם הוא במובן חיובי, זאת אומרת לא רק נדבק, אנחנו יכולים להרגיש שיש לנו יותר כוחות מזה שאנחנו מסוגלים לנהל פרויקט כזה ולשלוח את העובדים, ואנחנו גם יכולים באמת להרגיש שמשהו מצטבר בנו עם הזמן, מסיפורים שבאים אלינו דרך העובדים, ואולי אנחנו קצת חסרי אונים, כי אנחנו לא עשינו התערבות ישירה. כך שהמקום של הדרכה והנחיה, כמו שאני אמרתי, הזכרתי בדבריי, הוא מאוד חשוב, גם הדרכה והנחיה או תמיכה לאנשי
לניהול, לאנשי הניהול. ואז תמיד שואלים מי יטפל בזה שגם תומך, אבל בסדר, זאת אומרת, זה מעגל אינסופי, כולנו צריכים לזכור שאנחנו חשוב, אנחנו פגיעים, כל אחד בדרכו, ומאוד מאוד חשוב לשים לב אל עצמנו, גם אם אנחנו לא בקו הראשון מול המטופלים. נקודה מאוד מאוד חשובה שכדאי לתת עליה את הדעת מבחינה ארגונית. אני אשמח גם להגיד משהו קצר. אני מגיעה מבריאות, מקום בריאותי גדול, ואני חייבת להגיד שאני 7 חודשים במכבי, והליווי הזה וכל הזומים פשוט מדהים, ותמיד משווים כזה לאקס המיתולוגי, למקום הקודם, אז זה אפילו לא בהשוואה, ואני רוצה להגיד תודה מעומק הלב על הליווי ועל הכלים ועל ההרצאות, זה פשוט מקנה כל כך הרבה. אני יודעת שאני מדברת פה בשם הרבה אנשים, אני בטוחה שזה לא הרגשה שהיא רק שלי, אז שוב להגיד תודה רבה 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 על הכל. אני יכולה להוסיף משהו? בטח. קודם כל תודה על הוובינר המעניין הזה, אני חושבת שהכלים שאנחנו מקבלים מאוד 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 חשובים, ואם אני אדבר על ראות מנקודת ראות מבט שלי, אני רוצה להגיד, יש מישהו שמדבר יחד איתי, הדס גולדבלט, כשלמדתי באוניברסיטת חיפה היה לה, וכנראה שגם היום יש לה, שיעור שנקרא מפגש גורלי, ומהשיעור הזה כבר בזמנו למדתי שצריך להיות סופרוויזינג לאחיות, כדי שהן יוכלו לאבד את מה שקורה להם במהלך העבודה. מעבר לאירוע הזה אנחנו נפגשים בכל מיני סיטואציות אנושיות לא פשוטות במקצוע שלנו, וניסיתי לקדם, ולשמחתי הרבה גם הכללית לקחה את זה לידיים, ויש קורס סופרוויזינג, ויש לי כבר 2 סופרוויזריות בתוך הבית חולים, שהם חלק גם מצוות חוסן, וגם מקבלות צוותים חדשים, וצוותים שאנחנו חשים שהם עוברים משהו שכדאי שנקשיב להם, ונוכל לסייע להם במה שהם עוברים, וזה משהו שקורה יום יום, וזה משהו שלמדתי לראשונה אצלה, ואני מאוד שמחה על זה שזה מתקיים, ושיש לזה כבר ביטוי היום, ויש לנו גם את הכלים כדי לעזור בתחום הזה. אז תודה הדס, ותודה לכל המרצות כאן. יהודית, אני כל כך מתרגשת כרגע, אז אנחנו נדבר כמובן בנפרד. אל תשכחי לי, שלא ישכחו לי כאלה דברים. וזה בדיוק מה שאני רוצה עכשיו לעשות בזמן הקרוב, מאחר שיצאתי לגמלאות ואני יכולה להתעסק, לעבוד בשדה. אז אני רוצה להיות איתך בקשר, זה מאוד מאוד מרגש לשמוע שיש פירות לחפירה שלי. אני רוצה להצטרף ליהודית ולהגיד להדס, שליוותה אותי בתזה שלי, שאני מאוד מאוד מעריכה אותה, והכנס הזה פשוט מרתק ומרגש, וזה באמת נכון, כי היא ליוותה אותי בתהליך כתיבת התזה, והיא באמת הייתה הסופרוויזרית שלי, והיא הכילה אותי בכל המשברים שבאמת עברנו יחד. אני בשנייה שראיתי שאת מנחת את הכנס, הצטרפתי, וזה הדבר הנפלא ביותר שעשיתי בתקופה האחרונה. ותודה רבה לך שאת, הדס, מי שאת. תודה רבה אלבינה, אני הפרעתי המנחה, תודה. אני ראיתי אותך ואז ישר התחברתי, סליחה. אני שמחה לפגוש אותך. תודה. כן, הזום הפך להיות מציאות. תודה. תודה רבה. אנחנו, קודם תודה לכל השאלות והתגובות, באמת רואות את התהליך הזה כתהליך יציאה לדרך, ושוב, בשיתוף עם מנהל הסיעוד אנחנו גם ניידע, אנחנו מזמינות, אני רוצה לנדב אותך שירלי, אבל תגידי אם יש דרך אחרת, אולי במייל, אם יש שאלות, אם יש הצעות, אם יש כיוונים כאלה כמו יהודית שאת העלית או אחרות, הוובינר הזה גם מוקלט, אנחנו נמצא דרך גם להעלות אותו לאתר וגם להפיץ, ומי ששומע, שומעת, מוזמנים ומוזמנות לפנות, ולראות ככה איך ביחד אנחנו ממשיכות בכוחות משותפים, להרחיב ולחזק את היכולת שלנו, להתאים את עצמנו, את הטיפול, למצב ולצרכים גם שלנו, כפי שככה הודגש קצת יותר אפילו
בסוף הוובינר הזה. אז תודה רבה. תודה. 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 אפרת?